יום שהדפסת התניא, ספר התניא, אתם יודעים שאנחנו בכ"ו בכסלו, אז רבי כותב שהדפסת ספר התניא, ספר של בינונים, בפעם הראשונה, ספר הראשון, אתם יודעים שאדמו"ר הזקן כותב את ההקדמה שלו לספר התניא, שבתחילה הוציאו את זה כמו חובות, קונטרסים, אבל אחרי זה התחילו לזייף בו, ואז הוא החליט להדפיס את זה כספר. אז הפעם הספר הראשון שיצא כספר התניא נגמר ביום ג', יום שלישי, כ' בכסלו, בשנת תקנ"ז. That's why we didn't say תקנ"ז today. כ' כסלו, בוט. בכסלווית. וזה, הספר התניא נודפס אז, רק החלק הזה, הרי תניא יש לו חמישה חלקים. רק החלק, ספר של בינונים, והחלק השני שנקרא חינוך קטן, שער הייחוד והאמונה. ככה התפיסו את זה בשנת תקנ"ז. את איגרת הקודש, זה החלק השלישי של התניא, מהדורה קמה, נתפסה לראשונה בזלוקווי, בשנת תקנ"ט. והמהדורה בתרא, מהדורה נוספת, נתפסה בשנת תקס"ו. את החלק איגרת הקודש הדפיסו פעם ראשונה בשנת תקע"ד, ואת הספר התניא שאנחנו מכירים אותו, שכל ארבע חלקים ביחד, נתפס בווילנה בשנת תרס"ח. ומאז כל פעם מתפסים את הספר התניא איך שאנחנו מתפסים ככה עם כל ארבעה חלקים. האמת היא שמספרים, אדמו"ר הזקן רצה להדפיס את התניא, שיודפיסו אותו, שיצא מהדפוס בתחילת חודש כסלו, כדי שעד יתת כסלו הוא יוכל לבקש מהחסידים שלמדו כבר את ספר התניא, לפחות שני פרקים בספר התניא. אבל זה לא יצא לפועל. מתי זה הגיע? הגיע בכ' בכסלו. התניא הדפיסו שלוש תקנ"ז. הדמו"ר הזקן ישב בצוהר בשנת תקנ"ט. יתת כסלו. זאת אומרת, שנתיים אחרי זה. אז כשהגיע הספר בכ' כסלו בשנת תקנ"ז לאדמו"ר הזקן, אז הוא ככה הסתכל על הספר ובסוף אמר כ' כסלו, כ' כסלו, כ' כסלו. אף אחד לא הבין מה, אמר כמו ככה הדגש על כ' כסלו. וככה מספרים בשם חסידים. אבל אחרי זה כשהיה יוטט כסלו, אדמו"ר הזקן יצא מבית הסוהר ביוטט בכסלו. עכשיו כי היום זה יוטט בכסלו. אז אדמו"ר הזקן בטעות הביא אותו להיות, יצא ביוטט בכסלו אחרי הצהריים. והביא אותו לבית של חסיד של אדמו"ר הזקן. אבל באותו בניין היה, קומה ראשונה היה מתנגד גר, וקומה שנייה חסיד. בטעות הביא אותו לבית של המתנגד, ואדמו"ר הזקן ישב שם שלוש שעות עד שתפסו שבעצם אולי בטעות הכניסו אותו לשם. השלוש שעות האלה אדמו"ר הזקן אומר שהוא סבל יותר מכל ה-53 יום שהוא ישב בבית הסוהר. אותו מתנגד הציק לו מאוד. הרבה סיפורים על זה. אז יש הרבה סיפורים על זה, אבל בסופו של דבר, בכ' בכסלו, שאז הוציא אותו מהבית סוהר השני, מהבית סוהר של אותו מתנגד, אז זה מה שאמר כ' כסלו, כ' כסלו, כ' כסלו. בספר המצוות לומדים היום עדיין על מצוות של טומאה וטהרה, טומאה של פירות וכולו. אז הפירות מקבלים טומאה רק כשמחוברים, גם כשהם רק כשהם כתופים מהעץ.
אז היות שזה לומדים את אותו מצווה שכבר למדנו כמה פעמים, אז אנחנו הולכים ליד החזקה. ואלה שלומדים יד החזקה, לומדים היום את המצווה ככה. כל האוכלים הגדלים מן הקרקע אינם מקבלים תומה עד שיעקרו, עד ששמות יקטפו אותם. אבל כל זמן שהם מחוברים, אפילו חיבור קטן בשורש קטן, שיכולים לחיות ממנו, אינם מקבלים תומה. ואז יש עוד פרטים בנושא הזה, זה הנושא שלומדים היום בספר המצוות. בתפילה, אחרי שסיימנו את הקטורת, עם כל המשניות שלמדנו עד עכשיו, עוברים לקטע שזה אומרים שלוש פעמים כל פסוק. השם צבאות עמנו משגב לנו ליעקב סלע, אומרים זה שלוש פעמים. אחרי זה, השם צבאות אשר אדם בוטח בך, שלוש פעמים, ואחרי זה השם מושיע, המלך יעננו ביום קוראינו. אומרת הגמרא, שאם מסתכל בתנ"ך, את השם הזה שנקרא השם צבאות, לא מופיע בכל התורה. זה מופיע בתנ"ך. בסיפור הראשונה שנתנה לקדוש ברוך הוא את השם הזה, השם צבאות, הייתה חנה, אמא של שמואל. כשהתפללה על שמואל. ואיך שהגמרא אומרת, מיום עד חנה, מיום שנברא העולם את עולמו, לא היה אדם שקראו לקדוש ברוך הוא צבאות עד שבאה חנה. חנה הייתה ראשונה שפתחה לקרוא לקדוש ברוך הוא שם השם צבאות. ואמר הקדוש ברוך הוא, עתיד בן שלך, לפתוח בנבואה שלו בשם זה. כמו שכתוב, ויאמר שמואל, כה אמר השם צבאות, פקדתי. ומאז התחילו להשתמש גם בשם הזה, בתנ"ך מופיע כמה פעמים השם צבאות. מה זה בדיוק המשמעות של השם צבאות? אם זה השם נלמד מחר, שלנו יום טוב, בשורות טובות, שבוע טוב. חג, חג הגאולה, עדיין אנחנו בחג הגאולה.